מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ חמסין, וכמו שאתם יודעים והבנתם לפי הכותרת, יש לנו היום עוד סרטון על ברול סטאר, נכון? על השקיות של עונה 13. כל מי שעוקב אחריי בכתב קהילה או בסטורי יודע שאני השקתי את זה, עלה ל-10 שקלים כל שקית, קניתי את זה איפה? נכון, בשוק ראש העין. גם ראיתי שזה מוכרים את זה בכל החנויות, אבל הלכתי לשם כי שם אני יודע שזה הכי זול, ובוא נראה את השקיות. הנה ככה השקיות נראות. כמו שאתם יודעים, אני עשיתי אלונה 6, אלונה 8, אלונה 9, וכל זה שם היו פשוט מהעונות הקודמות, צבעים שונים, הוסיפו קצת דמויות, וכל זה הכניסו בשקיות שונות. אבל כמו שאתם יודעים, אני לא המלצתי לקנות לא עונה 8 בכלל, אל תקנו שם בכלל אותו דבר, עונה 6 קצת שונה, עונה 9 אותו דבר כמו עונה 6, רק צבעים שונים. אז אני מקווה שפה בעונה 13 זה יהיה במסודר, וזה יהיה באמת את הדמויות האלו מה שכתוב פה, כי הסינים מה שדוחים את זה בפנים, אני בטוח זה לא מוכרים, זה הסינים מי שמביא את זה לפה, מהזה יבואנים, מי שקונים מהסינים מפה, חושבים שזה עונות שונות, אבל זה תכלס אותו דבר. אבל פה אנחנו נבדוק את זה, כי כבר באמת די, כבר חלס עם זה, אנחנו רוצים דמויות חדשות ולא רוצים את הדמויות ישנות רק בצבע אחר, נכון? אז יאללה, בואו לשולחן אנבוקסינג ונראה מה קורה בעונה 13 הזאת. מעניין אתכם? יאללה. אוקיי חברים, אז הגענו לשולחן אנבוקסינג, כמו שאתם יכולים לראות, יש פה 3 שקיות של ברול סטאר עונה 13, ויש לי פה שקית אחת של עונה 2. כמו שאתם יודעים, אני עדיין אוסף את העונה 2 כי לא סיימתי אותה, אז לאט לאט אני קונה פה ושם שקית ככה מנשנש, ומקווה, כמו שאומרים, שאין לי את הדמות הזאת שם. אז לפני זה אני אפתח לשלונה 2, אולי אני אפנק את עצמי באיזה דמות שאין לי. ברגע שאני מסיים את הסט, וכמו שאתם יודעים, אני מצלם את הסרטון על כל הסט ביחד, שתדעו איזה דמויות יש לאותו עונה. וככה אני מסיים את העונה הזאת ספציפית, ולא קונה אז אותה בכלל, כי יש לי אותה כבר, ואז אני ממשיך בסדרות אחרות. נכון, אני קונה לאט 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 כל העונות, אבל אחר כך אני פשוט משלים אותם. קונה שקית פה, שקית שם, עונה 3, עונה 5, אבל פשוט בעונה 2 יש 10 דמויות ויש לי 6 דמויות, אז זה יהיה שביעי. אני מקווה שזה לא יהיה כפול, כי לפעמים אני גם נופל על כפולים, אין מה לעשות. אוקיי חברים, אז יאללה בוא נפתח את עונה 2 ככה בזריז. אני אפנק את עצמי באיזה דמות שאין לי. כמו שאתם יודעים, אני גם התחלתי לאסוף את השקיות, אז פה נפתח לאט לאט ככה בזהירות, בלי שטויות. יאללה, קודם כל קלפים. או, משהו מוזר פה, תראו איזה קלפים יש פה. פעם זה היו קלפים של עונה 2, היום כבר של עונה לא ברורה. כן, כמו שאתם יכולים לראות, זה אבן נייר מספריים, שמאוד מוזר לי, אבל בסדר, אני מקווה שהדמות מה שבפנים זה הדמות של עונה 2 באמת, ולא סתם איזה דבר, נכון? אז יאללה. בואו נראה איזה דמות יש לי פה. הופה! וכמו שאני יודע, יש לי פה דמות של פאקו בלי ידיים. למה בלי ידיים? מה זה, נשבר לו הידיים? לא, יצאו לו. חשבתי נשבר לו הידיים, אבל לא, היד יצא לו פשוט מהמקום, אני מקווה. שנייה, וואלה, עד שנופל עליי משהו. לא, זהו, סידרתי. כמו שאתם יכולים לראות, פאקו כזה עוד לא היה לי, אז כי לפי הכובע שמשמשתי את זה, הכובע ממש גדולה, אז אם מישהו רוצה פאקו בעונה 2, אז ברגע שאתם ממשמשים, אז תדעו שהכובע היא כובע גדולה ממש, אז מרגישים אותה. אוקיי, אז זה פאקו מעונה 2, אז בואו נשים אותו בצד שינוח קצת, והנה, שקית, זה הולך לאוסף שלי, ככה אני בסוף של דבר גם אראה לכם את כל השקיות. לא מפריע לנו, ומה שהכי חשוב, אנחנו הגענו לעונה 13, ומה אתם אומרים? יש פה דמויות מה שרשום, או שעוד פעם איזה חרטבונה שדפקו לנו פה דברים שהם לא קשורים לתמונות פה? מוכנים? אז יאללה, בואו נפתח! הופה, בסוף אני אפתח כמו שצריך את הזה, יאללה, קודם כל קלפים. הופה, קלפים פה, תסתכלו. עלה קלפים מגניבים, כתוב ניו. אבל עדיין אין מספרים, בסדר, לא נורא, פחות לאוסף כמו שאומרים, אבל דברים יפים, נכון? מאיזה עונה פה התמונות? מעונה 3, נכון? בול, ברוק ובואו, כזה וכזה דמויות. יש לי כאלו בבובות, אבל כבואו עוד לא מצאתי במעונה 3. אני מקווה, ממש אני בחשד שיש פה איזה עונה 3.
וואלה, אני מקווה שלא. מה אתם אומרים, חבר'ה? יש פה משהו כזה או לא? אין לנו ברירה. חייבים לפתוח ולראות. אני מקווה, שאין פה זה. אז יאללה. בוא נוציא. וואפה. כל הכבוד. תראו. מי זאת? או מי זה? אני יודע. אתם יכולים לרשום למטה בתגובה. מי זה הדמות הזאת? רשמתם? סבבה, אז בואו נראה. כן, כמו שאתם יכולים לראות, התקווה שלנו היא טובה. אני מקווה שאני אמליץ בסוף של דבר לקנות את הברולסטאר עונה 13, כי תסתכלו. זה קיים? נכון, הנה, בבקשה. פה זה... איך קוראים לו? תרשמו למטה. אוקיי. כמה יש סך הכל? כתוב 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, אבל... וואלה, יכול להיות, אני מקווה שיפלו לי איזה קרואו, תראו איזה יפה, יש פה קרואו כזה, יש פה קרואו כזה, ממש פיראטים, עניינים. אבל יש פה סמוראי. אני מקווה שזה ככה. וואלה, כאלו דברים דווקא לא ראיתי באלי אקספרס. זה עומד? טוב, אני צריך למצוא פתרון לזה שזה עומד. לא משנה, יאללה. וואלה, באמת עכשיו הפתיעו אותי. לא ראיתי כאלה דמויות בשום מקום, אז... אני חושב, סוף סוף חיכינו והרווחנו את העונה כמו שצריך. יאללה. אוי, איזה גודל פה. בואו נפתח את זאתי. אני רוצה לפתוח את זה. אתם יודעים גם מה? זה נראה לי ממש כזה. בואו נראה. לא רואים כלום בפנים. אז יאללה. עונה 13, מוכנים? יאללה. פאפה. קלפים. קלפים לא כל כך מעניין אותנו, אבל הנה. כמו שאתם יכולים לראות. פוקו, בירוק, ו... תרשימו לי איך קוראים לדמות הזאת, ממש מעניין. אוקיי, חברים, נו? אתם מוכנים? לדמות השנייה בעונה 13, בו... לפי הגודל, אני חושב זה משהו גדול. מה אתם אומרים? יש פה... כובע. הלאה, יש לי הרגשה. בואו נראה. וואלה, לא יודע, זה כמו כובע של פאקו. באמת? אז אולי איך יש מצב שיש לנו פאקו ילד פה? אה? מה אתם אומרים? יש או אין? אז הנה, תסתכלו. נכון? כמו כובע. פאקו או לא פאקו? מה אתם אומרים? אני חושב פאקו, יאללה בוא נפתח נראה. ו... כן, יש פה פאקו. כמו שאתם יכולים לראות זה הראש. נכון? זה הכובע. בדיוק, רק שפה הוא לא יושב, הוא פה עומד. בסדר. אבל איזה... בינינו איזה דמויות מכוערות זה, חבל לנו, תסתכלו. תראו כזה בלילה בא לכם... וואלה, זה ישר... תקבלו איזה חרדה. אוקיי, עומד? או זה לפחות עומד, אבל תקשיבו, לפחות שקית שנייה שאנחנו פתחנו של עונה 13, וזה באמת עונה 13. לא יכולנו לעשות את זה כבר בעונה, למה הגיעו ל-13? למה לא לעשות את זה בעונה 6, בעונה 7, בעונה 8? למה עד ה-13? כאילו, משכתם אותנו, הרווחתם כסף על האנשים סתם בגלל שהם קונים עונות ולא יודעים מה בפנים, ואז רק בעונה 13 אתם מוצאים לי בובות חדשות. הלאה. טוב, פאקו. יפה מאוד. יעמוד? יעמוד, שיעמוד, כפרה עליו. אוקיי, חברים, אז בינתיים אני באמת ממליץ על הדמויות, כי... עוד לא נפלתי על משהו שזה, אבל אני רוצה קרואו. באמת, קרואו ממש מעניין. תסתכלו, זה מגניב, הוא נראה את זה. הלאה. אם נגיע למלא לייקים ולצפיות, אני אקנה עוד 13, ואני אסיים אותה לפני עונה 2 או לפני עונה 3. ככה אני אראה. סבבה, אז יאללה. זה אני אשאיר לעצמי את השקית, אני אפתח אותו לאט לאט במסודר ככה כדי לא לחתוך. כמו שאתם יודעים, אני רוצה גם להשאיר שקיות, כי ממש מלא שקיות שונות. אוקיי. פותח ב... איך? פותח במסודר. דרך אגב, האיכות של השקיות ב-13 היא ממש טובה. ממש מרגישים כזה איכות, באמת. יאללה. קודם כל שקיות. או, דמות כזאת של קרואו יש לי. ושתיים אותו דבר. אוקיי. וגם בירוק יש לי כזה. אוקיי, ופאקו אין לי, אבל זה לא בעיה. ברגע שנמצא איזה פושעונה 3, שנקנה ונראה לכם עד הסוף.
ומה אתם אומרים, חברים? איזה דמות יש לי פה? אבל, אללה, אני מקווה, רגע, תן לי למשמש את זה. רגע. אללה, יש לי הרגשה שזה... הנה ראש. יש לי הרגשה שזה... רגע. וואלה, יש לי הרגשה שזה, יש לי בדיוק את ליאון. מה אתם אומרים? אני אתבאס אם זה אותו... זה, כי תכלס, ברגע שאתה משמש, אתה לא יודע, אבל... פה נפלתי, מה אתם אומרים, על כפול? אז תצביעו פה! יש לי פה כפול של ליאון, או אין לי פה כפול. רשמתם? הנה פה בהצבעה, ממש פה. בחרתם? יאללה, אני פותח. איך, כמו שאני אמרתי... כן, איך שהרגשתי את זה, אמרתי, וואלה, יש פה ליאון. מה לעשות? אבל אתם יודעים שאני לא אוהב את הכפולים, אבל פה בדיוק נפלת על שתיים, אז יהיה לפעם הבאה, כמו שאומרים, ל... נכון, להגרלה. שיהיה אני אגריל את כל הדמויות הכפולות שלי. חברים, אז כמו שאתם ראיתם, מנונה 13. היא עונה בסדר גמור בינתיים, שאני לא יודע. אז תרשמו לי בתגובות למטה. איזה עוד דמויות נפלו לכם עונה 13 אם קניתם כמובן, שאני אדע כמה יש סך הכל, שככה ידע כמה שקיות לקנות עוד כדי לאסוף אותה עד הסוף. סבבה חברים? אז זהו, אני ממליץ על עונה 13, זה ממש טוב, אז כמו שאתם יודעים, אם דברים טובים יש פה, אני תמיד ממליץ אם לא, אז אני רושם ישר, לא ממליץ, לא לקנות. סבבה? אז יאללה חברים, אהבתם לסרטון? תירשמו לערוץ אפילו פעמון, כמובן תעקבו אחרי באינסטגרם וגם את הסרטון הזה שתפו לחברים, גם את זה וגם סרטונים אחרים שידעו איזה דברים אני מוציא פה ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי, ביי ביי.